הפעם במדע בבית, מנורת לבה. שלום, היום נמצאת איתי העוזרת הנאמנה, אדווה, שלום אדווה. שלום. תגידי, את מפחדת מהחושך? לא. לא מפחדת מהחושך. ואת מכירה אנשים שמפחדים? ילדים קטנים. ילדים קטנים, נכון, אמיתי, ילדים קטנים מפחדים מהחושך. ומה הצעה שלך, כאילו, מי שמפחד מהחושך? להדליק מנורה, שיהיה לה אימור. להדליק מנורה, שיהיה לה אימור, רעיון מעולה. והאמת היא שיש לי כאן מנורה, מנורה מיוחדת, שנקראת מנורת לבה, הנה אני אדליק אותה. והיא לא באמת מלאה בלבה, שזה כאילו הרגש, אבל זה נראה כאילו כמו לבה. ומה שיש כאן זה בעצם שעבה, ומנורה שמאוד מאוד מחממת, תרגישי, נכון חם? כן. כן, אז היא מחממת את השעבה, היא ניתכת, היא נית נוזלית, ואז היא נהיית פחות צפופה, וכמו כדור פורח, היא מתחממת, היא עולה למעלה, כמו כדור פורח שאתה מדליק שם אש והאוויר חם עולה למעלה, ואז היא מתקררת, היא שוקעת חזרה. ואז היא מתחממת ועולה ויורדת. אנחנו נעשה משהו כזה בבית, הרבה יותר פשוט, לדעתי הרבה יותר יפה. יאללה, אז קחי את הבקבוק הזה, ואני אקח את הבקבוק הזה ותפתחי אותו כאילו לגמרי. הנה מים. אבל אני רוצה שתמלאי את זה בערך עד השליש של הגובה במים. אני אגיד לך עד מתי. זהו. הבקבוק שלי. ניקח שמן, ותמלאי בערך אותה כמות של שמן בבקבוק. זהו. עכשיו זה בקבוק שלי. זהו. עכשיו אפשר לתת לזה קצת זמן, שכבות של השמן והמים ייפרדו, כי שמן ומים לא מתערבבים, ולמעשה גם שמן צף על מים. עכשיו יש לנו צבעי מאכל להוסיף, סתם בשביל היופי, כן, זה לא הכי חשוב, אבל איזה צבע את אוהבת? אדום. אדום? אני אוהב כחול, תביא לי את הכחול. בואי נוסיף אותם למנורה שלנו. שימי לב שזה לא נופל מיד, כי צבעי מאכל שהם על בסיס מים צריכים לעבור דרך כל השמן עד שהם יגיעו למים שמתחת. לרכיב הסודי, שזה סוכרזית, אבל ברגע ששמים סוכרזית בתוך קפה, היא תוססת כזה, ממש יוצא כאילו ממנה גז כזה, והסיבה היא שהיא מכילה הרבה דברים, אבל שני רכיבים חשובים שזה סודיום ביקרבונט, שזה חומר, וחומצה פומרית, שזה חומר אחר, אבל חומצה ועוד סודיום ביקרבונט, או סודה לשתייה, ברגע שהם נמסים במים, הם מגיבים ביניהם, יוצרים גז, ואנחנו הולכים עכשיו לשפוך סוכרזית לתוך המים, תביא את היד שלך. מה שהולך לקרות זה, הסוכרזית, היא בעצם תעבור דרך השמן, תגיע למים, תתחיל לצוס, ואז הגז יעלה למעלה, כי הוא הכי הכי קל, הוא הכי פחות צפוף מכולם, מתחיל לעלות למעלה, והוא יעלה איתו גם כן בועות של מים, כמו נגיד שיש לך מצופים בבריכה של אוויר, ואז הוא יעלה עד למעלה, הבועות של הגז יתפוצצו, ואז ייפול חזרה, ויהיה לנו מין מנורת לבה כזאת. מוכנה? כן, בעיניי זה אפילו יותר יפה עם מנורת לבה אמיתית. שוב, את רואה ממש הבועות כאן עם הצבע, יש עליהם, זה בועות של מים, וסביבם בועות של גז, ואז הן עולות למעלה, הגז מתפוצץ והן נופלות חזרה. גם אצלך רואים את זה, הנה, בועה אדומה עולה. וגם סתם בועות של גז עולות. עכשיו, ברגע שזה נגמר, אפשר להוסיף עוד פעם סוכרזית, וזה יחזור לעבוד חזרה. אבל מה המנורה בזה? שכחתי, הנה המנורה, הנה בבקשה. זה מנורת לבה. אחרי שהמנורת לבה הזאת נגמרת, לא כדאי לזרוק אותה, אלא לשמור אותה לניסוי הבא שלנו, שבו נכניס ים בתוך בקבוק. אז דבר, תודה רבה שהיית עוזרת שלי. ואתם בבית עכשיו, להריץ את הסרטון אחורה, להביא את כל הרכיבים ולעשות את זה בעצמכם, ולצלם, ולשלוח לי למייל למטה. או אם יש לכם אומץ לצלם סרט ולתת את הלינק למטה, וכמובן, להירשם לערוץ. ולעשות לייק. ביי!